שהצבענו על החוק בסופו של דבר בוועדת הכספים, כל חברי ועדת הכספים וכל הנוכחים שהיו שם מחאו כפיים, והייתה תחושת שמחה כזאת. הצעת החוק אושרה לקריאה שנייה. אני כבר הרבה שנים בכנסת, היו לי הרבה הישגים והצלחות, זה היה הישג כמעט חסר תקדים. אני חושבת שאתה מדבר עליו במושגים היסטוריים, יש כאן כלכלה ריכוזית, ובאה הכנסת, אופוזיציה, קואליציה, ואומרת להם עד כאן, אלו, סטופ. לא יכול להיות שיהיה מצב כל כך לא שוויוני ופערים כל כך גדולים בין המשכורות הגבוהות ביותר במשק של המנהלים לבין המשכורות הנמוכות. יש מגבלת שכר של 2.5 מיליון שקלים, אבל אם אותו בכיר ירצה להעלות לעצמו את השכר, הוא צריך לקחת בחשבון שזה לא יהיה יותר מפי 35 מהשכר של העובד הזוטר. הוא רוצה להעלות לעצמו שיעלה לעובד הזוטר. יש טענה שאומרת שהמנהלים במוסדות הפיננסיים, בבנקים ובחברות הביטוח, הם מנהלים מוכשרים והם יעזבו. איזה אגדות אורבניות, שיפסיקו להלך עלינו. צריך להבין מה החוק הזה אומר. החוק אומר, אתם יכולים להרוויח עד 2.5 מיליון שקלים, כל סכום מעליו תשלמו מס ותצ'פרו בהתאם את העובדים הזוטרים. נכנסנו רגל בדלת הזאת, זה צעד ראשון, הוא לא מספיק, יצטרכו כאן שיח חדש, מחודש, על מה שקורה במצבים לא שוויוניים. והעידן החדש צריך לבשר חברה מתוקנת, ומה זה חברה מתוקנת? זה חברה שיש בה כלכלה צודקת, ובוודאי שלא יכולה להיות כל כך לא שוויונית. אז בעידן החדש הזה, מנהלים בכירים צריכים להבין שיש כאן קבוצה של אנשים במדינה הזאת שחיה בדוחק, שקשה לה, וגם מעמד הביניים שעובד קשה ורואה את המשכורות הבלתי נתפסות האלה ואומר לעצמו, די, עד כאן.